הגבעה שלנו היא גבעה מחוץ ליישוב. זאת אומרת שאנחנו כאן 9 משפחות. מתוכם שני גברים אימצו אותם לא להיות כאן. אז בפירוש שזה, מבחינה ביטחונית, זה ודאי, בוודאי משמעותי. וזו תקופה שלומדים יותר לסמוך על הקדוש ברוך הוא, לתת לו יותר מקום. להבין שבכל מקרה, אם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר. אז בדרך כלל אומרים את זה, אבל לא כל כך מרגישים את זה. קשה להגיע לתחושה האמיתית הזאת שאתה נמצא במקום בטוח, אז זה קשה להגיע לזה. ופה הייתה לי הזדמנות לעבוד על מידת הביטחון. ממש לשמוע רעשים בלילה ולדעת שהבית הוא מעץ וגבס, וזה חדיר לכל מי שרק רוצה להיכנס. ולדעת שאין פה גדר, ואפילו השכנים גרים קצת רחוק. ולפתוח בקדוש ברוך הוא. החברים המיוחדים והגיבורים הללו, שקיבלו רובם צווי הרחקה מסוגים שונים, עיקר הסיבה מה שמטריד את השלטונות זה לא פעולה כזו או אחרת, אלא בעיקר המסר שהם משדרים. בכל הגבעות צומח מסר חדש ורענן שמדינה יהודית לא יכולה להיות מושתתת על ערכים נוכריים, על שלטון שמציב לעצמו כיעדים וכמטרה תרבויות זרות. וממילא האנשים הללו משדרים בכל ישותם רצון לחדש כאן מלכות ראויה. שיר המעלות, הנה ברכו את אדוני, כל עבדי אדוני, העומדים בבית אדוני בלילות, ראו ידיכם קודש, וברכו את אדוני, יברכך אדוני מציון, עושה שמיים וארץ, יהי רצון מלפניך. אדוני אלוהינו ולא אבותינו, שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ותן חלקנו ותורתך, שם נעבודך בעירה כי מעולם וכשנים קדמוניות. להבהיר, אני אחד מתוך חבורה, שחבורה ביחד פועלת ופעלה מזה שנים, על ענייני המקדש, שגולת הכותרת הציבורית של הפעילות הציבורית שבו היא סיבוב השערים. סיבוב השערים, כל ערב ראש חודש, שנפגשים אלפי יהודים מקיפים בשירה וריקודים, תפילת שירי המעלות, ודברי תורה ותודה להשם יתברך, על שזיכנו לבוא להתקרב למקום שהוא בחר, שבו הבטיח לשלמה המלך שהתפילות של עם ישראל יהיו נענים תמיד. למה שאנחנו לא בסדר? כי מבחינתם אנחנו הפורי חוק, אנחנו הלא חוקיים, הגרים בגבעות וכולי. והיה חשוב לנו להסביר להם, באמת הסברנו את זה. הסברנו שם לאנשים, שבעצם הוא גורם ממש לפירוד משפחות. גורם לאנשים בלי משפט, בלי דין, להיענש. באותה שבת רק אנחנו היינו. מעבר, עשו שם כל מוצא שבת, עשו שם הפגנות מול הבית שלו. בבית הכנסת. עמדנו בפתחים של בית הכנסת. אורה בעיקר אורה. רק אני עמדתי בחוץ ורדתי מקור. חילקה פתקים. ואנשים שם ידעו מי אתם? הם ידעו את הסיפור. הם רק אמרו לנו, מה?
הוא בטח הממשלה אמרה לו לעשות את זה, כאילו כל מיני, הגנו עליו וכל מיני דרכים. אז באו עליהם שזו המצאה אישית גאונית שלו. ושזה, הוא, כל מטרתו ממש בנושא הזה, להתנקם מבחינתו במישהו קיצוני ופנאט וכו'. יושבי הגבעות, מה שקרוי היום בעיתונות, נוער הגבעות. יושבי הגבעות, יהודים טובים ומאמינים, הם בעצם האנטיתזה לכל מה שמתרחש היום במדינה. כי היום במדינה זה הכל עניין של אינטרסים. היום במדינה אנשים תופסים שאם יש לך כוח ויש לך כסף, אז אתה הכל. ואם אין לך את זה, אז אתה כלום. והנערים החשובים האלה, העיקרים האלה, הם בעצם באים וממש בפרצוף מציגים את האנטיתזה לכל עם ישראל, בכל רעש גדול. והם אומרים, לא, לא אינטרסים, לא כסף, לא כוח. דברים מאוד פשוטים, מאוד רוחניים אפילו הרבה פעמים. יישוב הארץ, מסירות נפש, לא דואג למען עצמי, דואג למען הכלל. חושבים שיש להם קרניים, לא מבינים את השפה שלהם. איך יכול להיות בן אדם שלא דואג לעצמו ולאינטרסים שלו ורק דואג לעם ישראל? לא יכול להיות דבר כזה. הטענה העיקרית בצו היא שלא שאני עשיתי שהוא משהו, אלא שאני עתיד לעשות משהו שישבש את מהלכי הממשלה. לכן הם... מה שבטוח, בתקופה כל כך רגישה, שנראה אופן לא הסתובב חופשי, לא קשור. שיר למעלות, אשא עיניי אל הערים מאין יבוא עזרי עזרי מעם השם, עושה שמיים וארץ. אל ייתן למות רגלך, אל ינום שומרך. שומרך, הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. השם שומרך, השם צילך על יד ימינך, על יד ימינך. יומם השמש לא יקקה וירח בלילה, בלילה. יומם השמש לא יקק וירח בלילה, בלילה. השם ישמורך מכל רע. רק מי שמבין שהוא העם, הוא שואב את מקור הסמכות מן הקדוש ברוך הוא, שאין לו מלבדו ולא מאיזשהו מוסד כזה או אחר, לא מפחד מאף אחד, לא מפחד מאף אחד, לא מחפש לדיטימציה אצל אף אחד, לא מתנער מאף אחד, אני לא יכולים להסכים עם כולם. לא יכולים להסכים עם כל נואנס של כל אחד, בסדר, מותר, לגיטימי לחלוטין. ועושים את העבודה הזאת בשביל כולנו. כי בלעדיהם, תבינו, הם הקו הטבעי. המאבק נמצא שם במקום בתל אביב. כשבתל אביב לא מבינים את זה. לפעמים גם בהתנחלויות אחרות, אבל גם באפרת לא מבינים את זה, לפעמים באלים לא מבינים את זה.